היי, היום אנחנו משגעים פה אמריקאים. המטומטם הזה כבר
שיר דפוק. או, סוף סוף הוא עובד, אמנתם הזה. תן יותר, קרוז ספיד. כן, תן כפול 550 ספיד. חברים, אנחנו לא עולים במנויים, תעלו מנויים, אנחנו רק 164. בואו נגיע בחזרה לסכום של 167. הנה 500. רוצים חשיפת פנים? תבואו התגובה עם הכי הרבה לייקים. אני נוטה התגובה עם הכי הרבה לייקים, אני אשלח לה משהו, אני אאשר אותו בחברים, וגם אני מאשר את כולם, רק תתנו. יש גם משחק שבניתי חברים, אז זה תעשו. מגבונים להכין מיני 4 שקל מרמי לוי. מסכת פנים בד הסוף 4 שקלים. הנה אני תאשרו, אוקיי? יאללה. מה זה? אז גם אומר לי שהכל ביחד 114. אמרתי לעצמי, ממש לא. בוא נפגש ממנו שיגיד לי כמה עולה אוזניות חוט מהסטוק. מה הוא אומר לי? הרבה יותר זול, הפרש של 20 שקל. מה זה, אני פרה? בין 10 שקל ל-20 שקל. ואז הוא אומר לי, אל תקחי סיכון, זה יכול גם להיות בסביבות ה-15, 30 שקל. זה שווה, זה הפרש של 20 שקל, 10 שקל. ואז שאלתי אותו, כדי לראות לו יותר זול, כמה אוזניות חוט ברמי לוי? כמה הוא אומר לי? בין 22 שקל ל-28 שקל. עשיתי שפם גבות ולק. וואטה. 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 בלי קשר, אני מביאה מהשקל, בטוח שלא קחו זה המטומטם הזה. וגם כולם יכתוב בתגובות מי הם מעדיפים. אני מעדיף את הבן אדם השני הזה שאני לא יודע בכלל איך קוראים לו, ואני יודע מי קוראים לו למעלה, קוראים לו קרוז. אל תבחרו בקרוז, הוא אח של סטייק. אני לא בלייב. כתבו בתגובות מה אתם מעדיפים. מה קרוז? יחסה גועל נפש קרוז. אני אומרת לך משהו? ראיתם פה את מה שהיה פה על המסך? היה פה על המסך תמונה של קרוז. What?
גועל נפש של קרוז. והיא גם לא בצ'יק טיפוח, אני בלי נדר. כי הוא לא יודעת. אני לא... יש כפול 750. עכשיו אנחנו בדיוק אמרו לי. סליחה קרוז, סליחה. מה 6-7 המטומטם למרות שאני כתבתי איזה Oh man bro. היא אמרה אותי. ואני גם אמרתי אותה. אני אמרתי אותה. לא כפול מיליון ווינס. כפול מיליון גביעים. כפול מיליון גביעים. אני די בהלם שכאילו אתמול כל הזמן. את יודעת מה, אני בהלם שגם הצלחתי לצחוק הלוך הלוך, את הבריכה של העמוקים. ואני פיזית שהייתי בבריכה של העמוקים. אמא, אבל למה לא ישו הקשיב לי. לא מבינה, יש המטומטם הזה הקשיב לי. יופי, מתי יש לך בדיקה לאלו? וואו, המטומטם הזה לא מבין. בדיקה לאלרגיה של האבוקדו. בסוף אני אגיע למקום 3,000 בעולם עם הנקודות האלו בגלל שאני כל שנה מגיע. גם אני זוכרת שאמרנו שזה כבר חייבים אחרי תחילת שנה ויהיה לך בבית לעמוד. וואי, אני טוב אין לי כוח, אני מעדיף את המשחק הזה עם הקופים. Stay and go alive and ring them day. I don't want to let him up. חברים, אתם יודעים בכלל מה השעה? השעה 9:11 דקות. השעה הכי קיצונית בעולם. what is this? שמי משהו, כן, שמי, אני גם... מה אתה צועק? אני רוצה לקראת עוד טוב, תגידו לי אם המשחק הזה של הקופים הוא 536,000 שחקנים בתוך המשחק, וגם העליתי גם שורט שנכנסתי למשחק הזה ופשוט ראיתי שחקן עם וי כחול. הם אוהבים להיכנס, למה הם נכנסים? למה בהודעות האלו, למה יש גליץ'? כמה יוצרים בבת אחת, אני משתגע. מן ברו, יש לו מספיק כסף למאני מז'ומני או טריס סנדרומדיאס. מה זה? מה זה бананету, дольфинету? Вот я здесь, бананету, дольфинету. Где помощь? Они Ларусия, атик выбат говорить, они Россия, они Ларусия. Они Ларусия, не брокена, понимаешь? А Димакирим утими серчоним, они лашьет сум девер. Они хоть мисига нафтила кофе-то баняна бахс.
במרפסת, אבל הכל בסדר, זה כולה בננה. הכל בסדר, זה כולה בננה. 250 אתה גם כן ברור, חברים. אוקיי, ובאיזה שעה כמה? עשיתי שפם גבות ולג. וואטה. אבל ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם. עבר טריליון שנה, תן לי את הפרס. חברים, וגם עשיתי עכשיו שכולכם יכולים להיכנס, כנסו. כנסו. תכתבו בתגובות מה אתם רוצים שאני אעשה. פשוט, אני לא יודע, אבל למה הערוץ שלי הוא יותר מדי נוב. מי שיכול לעזור לי, יכול בבקשה לתת לייק ולהירשם לערוץ שלי ולכתוב בתגובות עשיתי הכל יא מלך. לא לכתוב יא מלך כאילו בבחינה שאני רוצה כאילו רק אני מלך ילדן, לא, כאילו מי שרוצה. לא. ביי כבר. חברים, וגם יש לי מישהו סודי, so what is this? I know it on name bum. תגידו לי אם אני זמר. What a thing, the baby. ואולי בסוף יהיה לנו טוב, נלב עליי, שתסכי לאום, דמעה לדמעה, יש מי שישמע, יש מי שישמע, Michel. Je le laisse partir, Ali Babel. Je laisse partir, mais je t'aime. חכו כאן, הקהל מגיע. אבל
חזרתי. חזרנו. לא, אני ככה כדי שלא יראו אותי. חצי חשיפת פנים? פותח. לא, לא, לא. זהו. גם אני! סליחה, יש לך שולי שהם כבר שבוע? או לא. זה, הגזמתי. הם כאילו פיזית, הם עליי, כאילו, חברים, אני לא מראה אותי. לראות? בערך כמעט כאילו. רוצים? זהו. רוצים להוריד את הכובע? חכו שנגיע ל-200 מנויים. 200 מנויים אני חושף את עצמי. 200 מנויים. אין לי מסרק! מה הקשר מסרק? אין לי גומייה! יואו! פיזית כלום. רוצים שאני אשאיר את זה עליי או שאני אראה לכם מי אני? פתחתי! לאבא שלי ולאמא שלי יש את התאים שתפתח לך. לא, אמא שלי עשתה לך מפתח. אמא שלי עכשיו, תשמעי משהו. אמא שלי חושבת? הוא שם לתוך הכובע. המשכתי! יאללה בוא נשחק. בוא נשחק. יאללה! ממשיכים! ממשיכים! וואי, אנחנו כבר בעיכובים, מה זה? אנחנו בעיכובים. אנחנו בעיכובים. יאללה, תכתבו לי בתגובות איזה סרטים אתם רוצים שאני אעשה ואיזה שורטים אתם רוצים שאני אעשה. דאבליו בצ'אט, דאבליו בצ'אט. אז דאבליו בתגובות. חבר'ה, כולם להגיד אני צ'יפס. מי שכותב ואני צ'יפס מקבל מאיתנו לב. שמעתם אותו? יאללה, יאללה. יאללה, W בצ'אט. יאללה, מתחילים. למרות שזה לא לייב, אז וזה שמוטיסט. זה לא לייב. לא יודע למה אני מתלהב, זה לא לייב. בואו נבדוק אם יש עוד איבנטים. יאללה, יאללה, יא בוקרצ'ה, איבא בים ביבארבום. אתמול היה לייב. אתמול היה לייב של דקוין. הוא שלח הודעה בוואטסאפ בשלוש לפנות בוקר. לכן את כמעט בסוף של הטלפון, תתקדמי לפה. מה זה?
פשיעה מוזרה. ביי, יאללה. אוי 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 אוי, אז יש איבנט, יש איבנט. ביליון, מה ביליון? יא. נחמן יכול... את בן אדם מסיתה. אני יכול לראות את זה ביוטיוב? טוב, למה זה תמיד נגמר איתה? תעשה, ישלח לי משהו לטלפון עוד פעם שלי. יאללה. רגע. מה זה? עוד מעט, יאללה. 18, 17, 19, 15, 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. זה גם פה. בוא נראה אם יש לי אותך. איתו, שחקת לי כמו בובו. כנס לקופקס. חוזר על אותה טעות. מעולה. דילוג נקסט אמת. אמת מחזרנה ילדי עולם עזבתי בלעדייך. מנחם תזהר אולי. ראיתי פה את הבקרטורים. ראיתי פה את התנועה של הבקרטורים. תזהר אולי. Titre. לא. מקרר.
זה. אני לכם מה הקוד הקודם של זה? אני יכול לראות את הלייב שלך. לא, כן, בא לי לראות. בא לי לשחק איתך. אני יכול לשחק איתך? תעשי לי את המשתמש עם השיער. צהוב. כי זה באמת המשתמש שלי. וואו. לסיים. כשעשה את זה. אבל קודם אתה צריך לתת לי בקשה ואחרי זה. הנה. יש לי. הנה. יאללה גו. לא הבנתי. לא ידעתי. אבל מנחם שעשה את לי את זה. בבקשה. מה זה? אתה עם צופל שלך? אתה יודע מה יעזור? מה? צא מהמשחק, צא. למה? למה מנחם? יאללה, ניכנס למשחק אחר בשרת פת. רץ עליי. לחצתי. היי, יש את המשחקים שבנית. לא אכנס. לא. אוקיי. לא. חכי, זה אני. רגע, אבל אני חייב למה. אם ניכנס ביחד זה יתקלקל. כן. טוב, ביי חברים.